מי גורם לך אמיתי להיות קיים? אתה תמיד קיים. כן. אתה מבין אותי? כן. יש אחד שהוא תמיד קיים, שזה אתה לצורך העניין, ואז אתה מהווה את הקיום הזה פלוס את המציאות. אוקיי, עכשיו, אז כל מה שקורה זה כרצונך. אם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון אליו, אז כל מה שאתה קורה זה כרצונך. אז איך אני גורם לך? רגע, אתה הבנת? כן. איך אני גורם לך? רגע. כשאתה שומע איך אני, מי שואל את זה, הוא ששם או אני התחתון שואל את זה? איך אני גורם לך? איך אני התחתון משפיע על אני העליון לעשות כרצון? אתה בעצם עכשיו שואל אותי מהפוזיציה של אני התחתון או מהפוזיציה של אני העליון? של התחתון. אוקיי, הפוזיציה של אני התחתון, כן, מה אתה שואל? אני העליון לעשות את כרצונו. את רצונו של למטה? כן. אתה רוצה את הבשורה הטובה או רעה? תקשיב. מה קודם? אתה... אוקיי, הבשורה הרעה היא שלא רק שהוא לא יכול לגרום לאני העליון, לא רק שזה שבתוך החלום לא יכול לגרום להוא שחולם את החלום לשנות את החלום. עוד פעם, זה כמו להגיד איך טום וג'רי יכולים לגרום לבימאי של הסרט לשנות את הסרט? זה בעצם אותו שאלה, אתה מבין מה אני אומר? טוב, אז לא רק שהם לא יכול, לא רק שאתה, זה שבתוך החלום, לא יכול להשפיע על ההוא שמחוץ לחלום, אלא שאפילו הרצון שלך בתוך החלום, גם הוא בא מבחוץ. זאת אומרת, גם אם נגיד, אני אגיד לך, תרצה יותר, גם אם נגיד לך, אתה יודע מה הפתרון? פשוט תרצה יותר, ואם תרצה יותר, זה יקרה. זה קשקוש, כי כדי שתרצה יותר, ההוא שמחוץ לחלום צריך לגרום לך לרצות יותר. או במילים אחרות, אין לך שום בחירה חופשית בכלל על כלום. אז למה אני עליון? רגע, לא פעם. יש פרספקטיבה אחת שאומרת שאין לך בחירה חופשית על כלום, הרצון שלך לא בשליטתך, מה שאתה יודע לא בשליטתך, מה שאתה מרגיש לא בשליטתך, מה שאתה זוכר לא בשליטתך, מה שאתה מבין לא בשליטתך, שום דבר לא בשליטתך. כשאתה עכשיו יודע איך קוראים לך, איפה אתה גר, מה אתה עושה בחיים, זה לא בשליטתך בכלל. זה בכלל לא קשור למה שקרה או שקורה, זה פשוט הכניסו לך, יש כרגע משהו שגורם לך לחשוב את המחשבות האלה ולזכור את הזיכרונות ולדעת הידיעות ולרצות הרצונות. כן. אוקיי. אוקיי, אז... זה הבשורה הרעה, אם תרצה טובה, אני אראה גם טובה. לא, עושה טוב. הבשורה הטובה היא הפוכה. שתדע לך שאתה ישות עצמאית, ועם כל הכבוד לאלוהים, אתה לא אלוהים. וזו הבשורה הטובה שאתה לא אלוהים, ומאחר שאתה לא אלוהים, לכן אלוהים לא יכול לשלוט בך במאה אחוז, כי אתה שוט נפרדת ממנו, ואחר שאתה שוט נפרדת ממנו, אז כל מה שהוא יכול, גם אתה יכול, אבל באופן יותר מצומצם, כאילו בעולם שלך אתה יכול לעשות הכל, ואם אתה תרצה באמת משהו, אתה יכול להכריח את אלוהים לעשות את זה. איך? אם תרצה אותו יותר. זה לא נכון. אה? מה אמרתי? אם תרצה אותו יותר. אני אמרתי, אם באמת תרצה משהו. אז אמרת, איך לרצות אותו באמת? אמרתי, אם תרצה יותר. ככל שתרצה אותו יותר, ככה אתה מגדיל את הסיכוי לכך שהוא יקרה. ואני מתחייב לך ב-100% שאם תרצה אותו באמת, שזה אומר שלא יהיה בך אפילו טיפה מחשבה אחת שאומרת אולי לא בא לי על זה, אני מתחייב לך שזה יקרה. אוקיי. אם יש לך אפילו בלב, נגיד שאתה רוצה משהו, אפילו אם יש לך בלב הספק הכי קל, רגע, אני בטוח שאני רוצה את זה, רגע, למה לי? מה יצא לי מזה? מה אני... אולי לא כדאי לי? אתה אבוד לך. אז אתה אומר, אתה אומר שזה לא אפשרי. מה? כי אם יש לי שני... כי אם יש לי גם את ה... כל עוד יש לי את הרצון המנוגד, אז זה לא יקרה. כל עוד יש לך את הרצון המנוגד, אז מה שקורה זה שאתה מקבל את הרצון המנוגד, כי אתה רוצה גם וגם, לא בהכרח במינון שאתה רוצה, זה כבר שאלה אחרת, אבל מאחר שאתה תמיד רוצה רצון מנוגד, לכן אתה תמיד מקבל את מה שאתה רוצה במינון מסוים. אוקיי. תן לך דוגמה, שאתה רוצה מישהי, נניח, מסוימת, עכשיו, אתה לא בלב שלהם רוצה אותה, זה לא שאתה כאילו אומר... אם היא לא תהיה איתי, אני לא קיים. נגיד, זה לא מצב כזה. עכשיו, ולכן אתה גם מקבל אותה ברמה מסוימת. עצם יש שאתה בכלל יודע שהיא פה, נקרא שקיבלת אותה, כי אתה יכול לחשוב עליה, אתה יכול במחשבות שלך להיות איתה, אז זה גם כן סוג של קיבלת אותה. ואם היית רוצה אותה יותר, עכשיו, אם היית רוצה אותה בלב שלם, היית מקבל אותה. רק אם אני ארצות אותה? כן. הנה זה אופי. מה? אבל בכסף? כן.
עבורך כרגע אתה חווה את זה כקסם, אבל אני אומר לך שזה לא קסם. אם אתה היית מבין איך, איך המוח שלך עובד, היית מבין שזה מחויב שתקבל את זה. אוקיי. אם היית מבין איך המוח עובד, היית מבין שמחויב המציאות, שאם תרצה משהו בלב שלם שתקבל אותו. זה לא קסם. זה המוח עצמו לא יכול, אם הוא רוצה משהו, אם אתה רוצה משהו בלב שלם, המוח לא יכול לחשוב עליו, ואז, ואז יש לך אותו. המוח ייצר לך אותו, יבנה לך אותו במציאות שלך. ובחינתך זה 100% קורה. אוקיי, אז השאלה היא, אם זה רק במוח שלי, אז כאילו, זה מצב של פסיכולוגי, של... אני מבין מה אתה שואל, אני כבר אתן לך את התשובה. הקיר הזה קיים? לא, הקיר הזה קיים במוח שלך? זה אכפת לך, אם אני אגיד לך שהוא לא באמת קיים, זה משנה לך? לא, הוא קיים. ששנינו רואים את הקיר. ואם זה, אם אתה מה ש... תשובה. אם אתה תרצה משהו ב-100%, שנינו נראה את הבחורה. אם אתה תרצה, אם אתה תרצה שהיא תתחתן איתך, שנינו נראה את החתונה הזאת. זה לא רק אתה. זה לא בית משוגעים. זה אמיתי לגמרי. בדיוק כמו שאתה רואה את הקיר. כמו שאתה רואה קיר, כולם רואים את הקיר. אותו דבר, אותו דבר, או בדיוק אותו דבר. מי לא יראה את הקיר? מי שנמצא ביקום מקביל. אבל מה אכפת לך מי שנמצא ביקום מקביל? זה לא בעיה שלך. מסכים או לא מסכים? אוקיי. אז איך אני מוריד את הרצון הנגדי? תראה, אם אתה תבין את זה, יכול להסביר איך אתה מוריד את הרצון הנגדי. זה אפשרי? מה? זה אפשרי? כן. אוקיי. אם אתה תחשוב על זה בהיגיון, זה תכף יתחבר לך אחד לשני, אבל אם אתה תחשוב על זה בהיגיון, למה לך להוריד את הרצון הנגדי? אם אתה מבין שאתה באמת רוצה גם את, גם את ההפך של מה שאתה חושב שאתה רוצה, זה אומר שכבר כרגע יש לך את מה שאתה רוצה. כן. זה הבנת? לא. לא, אני הבנתי, אבל זה לא נכון. מה הבנת? מה אתה חושב שהתכוונתי לומר? מה שאני חושב שהבנתי זה שכל מה שקיים זה אני רוצה את זה. לא, אם אתה תבין עוד פעם, אם אתה תבין, תן לך דוגמה, איזה נגיד רצון אתה רוצה לחזק, איזה רצון אתה רוצה שיתגשם שלא קורה? תמציא משהו. נגיד שאתה רוצה מישהי, לדוגמה, עכשיו אתה אומר איך, אני, איך אתה יכול לחזק אצל עצמך את הרצון כדי שזה יקרה. דוגמה, עכשיו אם אתה חכם ואתה מבין שמצד האמת אתה, גם, אתה כרגע גם לא רוצה אותה, אז זאת אומרת שכבר כרגע אף פעם, לא, אף פעם משהו לא יכול להיות רק נגד רצונך. אתה הבנת? כן. קודם כל תבין שתמיד המציאות היא אף פעם לא נגד רצונך ב-100%. אם אתה תחפש בלב שלך, תמצא את המקום שבו אתה שמח שאתה לא נמצא עם הבחורה. זה א' כול. עכשיו אתה אומר לא, אני רוצה את המינון לשנות. אבל יש אחוזים. כן, אתה רוצה את המינון לשנות. רגע, אבל אם נגיד אני רוצה אותה, זה 50-50 או ש... תמיד זה 50-50 או שזה... יש... אני תמיד רוצה אותה ולא רוצה באותו זמן, באותם אחוזים? תשובה. ככל שהשכל שלך יותר חזק, ככה זה מתחיל להיות... שמה? יותר אחוזים. ככל שהשכל שלך יותר חלש, ככה זה יותר הבדל. אוקיי. אז המטרה שלי ש... המטרה שלי, אז איך זה 100% ו-0%? אני אסביר לך, נגיד שאתה רוצה את הבחורה. רגע, אם זה 50-50, אז מה יקרה? כלום, אותו דבר, לא מחויב שתקבל את זה. אוקיי. אם 100% תרצה או לא תרצה, תקבל. או כאילו יקרה מה שאתה רוצה. אוקיי. זה אפשרי? Hmm? זה אפשרי? כן, עכשיו אני אסביר לך איך. אתה בסוף תבין את זה, תסתכל. אתה צריך לשאול את עצמך, ככה, נגיד שאתה רוצה לחזק אצל עצמך את הרצון שרוצה את הבחורה. נגיד, אתה רוצה בחורה, ואני אומר לך שאם אתה תרצה אותה, אתה תקבל אותה, ב-100% תקבל אותה. בלי לעשות כלום, היא תבוא עד אליך, בסדר? אז אתה לא תבוא עד אליך, היא תהיה איתך אפילו בלי לבוא. כאילו אם בשנייה שתרצה אותה, מה שתרצה יקרה, כי אתה אפילו לא צריך, היא אפילו לא, היא לא תתקשר קודם, היא תרצה, היא תופיע בחדר דרך הקיר, כאילו לא, לא צריך כאילו אפילו לדפוק בדלת. עכשיו, אתה אומר איך, איך אתה מחזק אצל עצמך את הרצון לרמה כזאת, תשובה. כדי לחזק משהו צריך לחזק את השורש שלו.
אתה צריך לשאול את עצמך שתי שאלות. אחד, למה אתה, למה אני רוצה את הבחורה? שתיים, מה גורם לי לא לרצות אותה בלב שלם? עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך עוד פעם, למה אני רוצה את הבחורה, ואת הסיבות שמגיעות לחזק אותם, לשאול את עצמך, למה אני לא בלב שלם רוצה אותה, לחפש איפה בתוכך יש את המקום שאתה גם לא רוצה אותה כרגע, לשאול למה אני לא רוצה אותה מספיק, ולהטיל ספק ב... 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 בשורש של הלא רוצה אותה. אתה הבנת? ויש אותך, יש אותך, יש את החלק שרוצה את הבחורה, יש את החלק שלא רוצה את הבחורה. אתה צריך, אתה אומר, אני רוצה שהחלק שלה רוצה את הבחורה, ישתלט על הלא רוצה, אבל לא רוצה, יעלם לי גם, 100%. מה אתה עושה? אתה לוקח את החלק של, של אני רוצה את הבחורה, ואתה נכנס פנימה לתוכו, אתה נכנס לתוכו, ואתה שואל את עצמך, למה אני רוצה אותה? ואתה מסתכל על השכל ועל המקום, שממנו נובע הרצון שלך לרצות אותה. ככל שתסתכל יותר טוב על השורש למה אתה רוצה אותה, ככה הרצון שלך אליה יתחזק. אוקיי, עוד פעם, אם אתה לוקח את המקום שבו אתה רוצה אותה, ואתה שואל את עצמך למה אני רוצה אותה, ואתה מסתכל על הסיבה, זה מחזק את הרצון שלך שאתה רוצה אותה. זה גורם לרצון להיות יותר חזק. מצד שני, אתה צריך לבדוק בתוכך למה אני לא רוצה אותה, למה אני גם לא רוצה אותה, להסתכל על השורש ולהטיל בו ספק, כדי שבסוף יישאר רק אני רוצה אותה. ואם זה יהיה חזק, אה, לא רוצה אותה? אז מה אכפת לך? היא כבר לא איתך. אבל... ואני מגלה לך שאם אתה תעשה את זה, אתה בסוף תראה שיש בדיוק את מה שאתה רוצה, יש לך כרגע. רק לא מאמין, אבל אתה בסוף תראה שוואלה זה בדיוק ככה. אז סתם שאלה. מה? כאילו, שאלה של... בנושא הזה? חפה יותר. אוקיי. יש, נגיד אני מרגיש, הרצונות שלי תמיד הם חזקים יותר מרצונות של בנאדם אחר. כאילו אני נדבק לדברים יותר... כאילו זה לא מדויק, אבל נניח. לא, נגיד אם שהוא רוצה משהו, אוקיי. נגיד אין לו את זה, כן. אז זה כאילו חולף לו, די מהר. אוקיי. ואני מרגיש שאני נאחז בכל רצון בצורה מאוד חזקה. ואני גם יודע, כאילו אני גם בוחן... אבל זאת האמת? כן. יותר מישהו אחר? כן. אני בוחן אנשים, ואני רואה שהם יכולים לדלג על דברים יותר בקלות. ואני... אני נאחז יותר, או כאילו ממש הרבה יותר. זאת אומרת, אני יכול להיאחז גם בסיבה וגם... טוב, תקשיב, מה האמת? שברמה החיצונית נראה לך שאתה יותר. ברמה הפנימית אתה לא יותר. מה אתה יותר? עובדתית זה נכון. לא נכון. לא, עובדתית זה נכון בעיניך כרגע. עובדתית אני רואה ש... אני אתן לך טיפ. תמיד כשאתה רואה הבדל בין שני דברים, תאמר שרק המוח שלך רואה את זה. תאמר שאם אתה תפעיל את המוח, אתה תגלה שאין הבדל. אינסטינקטיבית, אינטואיטיבית, אם אתה רואה הבדל בין משהו למשהו, ואתה רוצה לפנק, זה באמת ככה, או שאני רק כרגע מפספס משהו, תאמר שאתה מפספס משהו. אין לך טיפ כזה. עכשיו, אם אתה אומר שיש הבדל בכלל לבינם, אני אומר לך, בלי לבדוק, אין הבדל. אני גם יודע למה אין הבדל.